הובו ליהווה משפחות עמים, הובו ליהווה כבוד ועוז, הובו ליהווה כבוד שמו, שאו מנחו ובואו לחסרותו, השתחוו ליהווה בהדרת קודש, חילו מפונו כל הארץ. כי מי ושחק יערוך ליהווה, ידמה ליהווה בבני אלים, הובו ליהווה בני אלים, הובו ליהווה כבוד ועוז, הובו ליהווה כבוד שמו, השתחוו ליהווה בהדרת קודש. כל יהווה על המים, אל הכבוד הרעים יהווה על מים רבים. כל יהווה בכוח, כל יהווה בהדר, כל יהווה שובר ארזים, וישבר יהווה את ארזי הלבנון, וירקדם כמו עגל לבנון ופריון כמו בן רעמים. כל יהווה חושף לעבוד אש, כל יהווה יאכיל מדבר, יאכיל יהווה מדבר קודש. כל יהווה יחולל איולות ויחשוף יערות וביכולו, כולו אומר כבוד. יהווה למבול ישב, וישב יהווה מלך לעולם. יהווה עוז לעמו ייתן, יהווה יברך את עמו בשלום. ברוך יהווה לעולם. הללויה. אודה יהווה בכל לבב, בסוד ישורים ועדה, גדולים מעשי יהווה, דרושים לכל חפציהם. הוד והדר פעולו וצדקתו עומדת לעד, זכר עפו לנפלאותו. חנון ורחום יהווה, טרף נתן לרעהו, יזכור לעולם בריתו. כוח מעשה הגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים. מעשה ידו אמת ומשפט, נאמנים כל פקודו. סמוכים לעד לעולם, עשויים באמת וישר. פדות שלח לעמו, סיבו לעולם בריתו, קדוש ונורא שמו. ראשית חוכמה יראת יהווה, שכל טוב לכל עושיהם, תהילתו עומדת לעד. ברוך יהווה לעולם. יהווה בציון גדול, ורמו על כל העמים. ברוך יהווה אלוהי ישראל מהעולם ועד העולם. כי ישר דבר יהווה, וכל מעשהו באמונה. ראש דברך אמת, ולעולם כל משפט צדקך. אתה סיוויתו פקודך לשמור מאוד. גל עיני ואביטו נפלאות מתורתך. טוב אתה ומיטיב למדני חוקך. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. ברוך אתה יהווה למדני חוקך. צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת. ברוך אתה יהווה אלוהינו מלך העולם על אשר קדשתנו. ברוך אתה יהווה אלוהינו מלך העולם שהגעתנו והבאתנו בשלום לזמן הזה. למועדי יהווה מקראי קודש אשר תקרא אותם במועדם. 7 ימים מסות תאכלו, אך ביום הראשון תשביתו שאר מבתיכם, כי כל אוכל חמץ, ונכרתה נפש ההיא מישראל מיום הראשון עד יום השביעי. בראשון ב14 יום לחודש בקרב תאכלו מסות עד יום האחד ו20 לחודש בקרב. 7 ימים שאר לא ימסה בבתיכם, כי כל אוכל מחמסת, ונכרתה נפש ההיא מעדת ישראל בגר ובאזרח הארץ. כל מחמסת לא תאכלו, בכל משאבותיכם תאכלו מסות. 7 ימים תאכל מסות, וביום השביעי חג ליהווה. מסות יאכל את 7 ימים, ולא יראה לך חומץ, ולא יראה לך שאר בכל גבוליך. והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עפל יהווה לי ביתי ממצרים. והיה לך לאות על ידך וזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורת יהווה בפיך, כי ביד חזקה הוציאך יהווה ממצרים. ושמרת את החוקה הזאת למועדה מימים ימימה.
לא תאכל עלו חמץ, 7 ימים תאכל עלו מסות לחם עוני, כי וחיפזון יסעת מארץ מצרים, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, ולא יראה לך פר בכל גבולך 7 ימים, ולא ילין מן הבשר אשר תזבח בקרב ביום הראשון לבוקר, 3 רגלים תחוג לי בשנה, את חג המסות תשמור, 7 ימים תאכל מסות, כאשר עשיתיך למועד חודש האביב, כי בו יצאת ממצרים, ולא יראו פני ריקם, 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך אל פני האדון יהוה. את חג המסות תשמור, 7 ימים תאכל מסות, אשר ציוויתיך למועד חודש האביב, כי בחודש האביב יצאת ממצרים, 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני האדון יהוה אלוהי ישראל. כי יורש גויים מפניך, ורחבתי את גבולך, ולא יחמוד איש את ארצך בעלותך לראות את פני יהוה אלוהיך. 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני יהוה אלוהיך במקום אשר יבחר, בחג המסות ובחג השבועות ובחג הסוכות, ולא יראה את פני יהוה ריקם, איש כמתנת ידו, כברכת יהוה אלוהיך אשר נתן לך. כי ישאלך אבינך מחר לאמור, מה העדות והחוקרים והמשפטים אשר ציווה יהוה אלוהינו אתכם? ואמרת לבנך, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו יהוה ממצרים ביד חזקה, ויתן יהוה אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים בפרעה וכל ביתו לעינינו, ואותנו הוציא משם, למען הוביל אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. ויסווינו יהוה לעשות את כל החוקרים האלה, לראות את יהוה אלוהינו, לטוב לנו כל הימים לחיותנו כהיום הזה, וסתקות תהיה לנו, כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת לפני יהוה אלוהינו כאשר ציוונו. אשירה ליהוה בחיי, אזמרה לאלוהי בעודי. אוהב יהוה שערי ציון מכל משכנות יעקב, נכבדות מדובר בך, עיר האלוהים סלה. אזכיר אהבובה וליודעי, הנה פלש וסור עם כוש זה יולד שם, ולציון יאמר איש ואיש יולד בה, והוא יכוננה העליון. יהוה יספור בכתוב עמים, זה יולד שם סלה, ושרים כחוללים כל מעייני בך. ברוך יהוה לעולם. אלה אזכרה ואשפכה עלי נפשי, כי אעבור בסך אדדם על בית אלוהים, בכל רינו ותודה המון חוגג, וברוב עווננו ועוונות אבותינו, בית יהוה חרב ושומם, ומעיר אלוהינו מסורה לנוכרים ולזרים, ודרכי עולי רגלים שוממים, כאשר כתוב בקרינותינו, דרכי ציון אבלות, מבלי בואי מועד, כל שערי השוממים, כהני הננוחים, בתולותי הנוגות והימר לה. אוי אריאל אריאל, קריאת חנו דוד, ספו שנה על שנה חגים ינקופו, והסיקרותי לאריאל, והייתות עניה והייתה לי כאריאל, וחניתי חדור עלייך, וסרתי עלייך מוסב, והקרימותי עלייך מסורות, ושפלתם מארץ תדברי, ומעופר תשח אמרתך, והיה כאוב מארץ קולך, ומעופר אמרתך תספסף, ותקרם את דברך אשר דיברת על ידי נביאך. והיה ביום ההוא נאום אדוני יהוה, והבאתי השמש בצהריים, וחשכתי לארץ ביום אור, והפכתי חגיכם לאבל, וכל שיריכם לקרינה, ועליתי על כל מותני שק, ועל כל ראש כרוכה, ושמתיה כאבל יחיד, ואחריתה כיומר, והשפטי כל מפופה, חגה חודשה ושבתה, וכל מועדה, קרבה כל שמחה, גלה מפוס הארץ, שבת מפוס תופים, חדל שעון עליזים, שבת מפוס קינה,
ויהי לאבל כינורי ועוגו ולקול בוכים שבת מפלס ליבנו נפח לאבל מחולנו נופלה עדרת ראשנו אוינו לנו כחולנו על זה ידוע ליבנו על אלה חושכו עינינו על הר ציון ששומם שועלים הילכו בו ואתה צדיק על כל הבא עלינו כי אמת עופיתו ואנחנו הרשענו שוב מחרון אפיך וינחם על עמך שוב למען עבדיך שבטי נחלותיך השיבנו יהוה אליך ונשובה חדש יומנו כקדם וסלחתו לעווננו ולחטאותינו ולחטאנו ברוך יהוה לעולם. למה אלוהים זנחת לנצח, יעשן אפיך בסמרתך, זכור עדותך, קרונית קדם, גלת שבט נחלתך, הר ציון זה שכנת בו, הרים אף עמך למשואות נצח, כל רע אויב בקודש, שרגו שריך בקרב מועדיך, שמות אותם אותות, יוודע כמביא למעלה, בסבוך עז קרדומות, ועתו פיתוחי היוחד, בחשיל וחילופות יעלומות, שילחו באש מקדושך לארץ חיללו משכן שמך אומרו וליבם ננום יחד שורפו כל מועדי אל בארץ אותותינו לא ראינו אין עוד נביא ולא איתנו יודע עד מתי אלוהים יחרף שר ינועס ימשיך לנצח למה תושיב ידך ומינך מקרב חיקך חלה ואלוהים מלכים מקדם פועל ישועות בקרב הארץ אתה הופרתו ועוזך ים, שיברת ראשי תנינים על המים, אתה ריססת ראשי לוויתן, תתננו מאכל לעם לשים, אתה בקעת מעיון ונחל, אתה הובשת נהרות איתן, לכל יום אף לכל לילה, אתה הכינות מאור ושמש, אתה הסבת כל גבולות ארץ, קיץ וחורף אתה יסרתם, זכור זאת, אויב חרף יהוה ועם נובל נייסו שמך אל תיתן לחיית נפש תורך חיית ענייך תשכח לנצח הבית לברית כי מולא ומחשה כארץ נאות חמאס עוד יושב דך נכלם עוני ואביון יהללו שמך קומו אלוהים ריבה ריבך זכור חרפתך מיני נובל כל היום אל תשכח כל שורריך שעון כרמך עולה תמיד הודינו לך אלוהים הודינו אקרוב שמך סיפרו נפלאותיך כי אקרח מועד אני מישרים אשפוט נמוגים ארץ וכל יושביה אנוכי תיקנתי עמודי הסלע אמרתי להוללים אל תהולו ולרשעים אל תרימו קרן אל תרימו למרום קרנכם תדברו וסוואר עתק כי לא ממסע וממגרב ולא ממדבר הרים כי אלוהים שופט זה ישפיל וזה ירים כי חוס ביד יהוה וינחמר מלא מסך ויגר מזח שמריה ימסו ישתו כל רשעי הארץ ואני אגיד לעולם הזמרו לאלוהי יעקב וכל קרני רשעים אגדי אל תרומם נקרנו צדיק ברוך יהוה לעולם. שמחתי באומרים לי בית יהוה נלך עומדות היו רגלינו בשעייך ירושלים ירושלים הבנויה כעיר שחובר לה יחדיו ששום עלו שבטים שבטי עדות ישראל להודות לשם יהוה כי שמה יושבו כסאות למשפט כסאות לבית דוד שאלו שלום ירושלים ישלויו אוהבייך יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך, למען אחי ורעי דברנו שלום בך, למען בית יהוה אלוהינו אבקשו טוב לך. הושיענו יהוה אלוהינו וקבצנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. ברוך יהוה אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, הללויה. ברוך יהוה לעולם.